ברוכים הבאים לפרק השני, שבו אנחנו מנסים ללכת על כל החוף של ים המלח, מהכי דרום עד הכי צפון, פשוט כי הוא עניין אותנו. שם ממש ארוך לפרק ביוטיוב. יהיה כתוב הכל. היום יש לנו מלא בוץ ובולענים. אתמול התחלנו את המסע הזה כדי לראות את כל קו החוף המיוחד של ים המלח. אם לא ראיתם את הפרק הראשון, תעברו לשם עכשיו. הלכנו אתמול מנחל הערבה, או הנהר הסודי למי שרוצה לקרוא לו ככה, ועד עין גדי, שזה בערך רבע מהדרך. סיימנו את אתמול ממש שבורים, ועלינו מהחוף לעין גדי, מפה, כדי להימנע משדה הבולענים הזה. בגלל שיש לנו דרך ארוכה במיוחד גם היום, חשבנו ללכת את זה על הכביש, ולחזור לקו החוף רק דרך נחל הערוגות. אני הרגשתי שיהיה חבל מאוד לפספס את הקטע הזה, אז הצלחתי לשכנע את נטע ועידן שהכאב ברגליים יהיה שווה את זה. היה לו עוד פומו, אז חזרנו לאותה נקודה כדי לראות את הבולענים שלא ראינו אתמול. הוראה! לפני שממשיכים המסע, מה חשבתם שאתם בפטריון בלי הפסקות שיווק? אני אעשה את זה מהר, תהיו מרוכזים. הטרקים שלנו לקיץ כמעט מלאים לגמרי, אז תירשמו מהר אם אתם מתלבטים. אם התאריכים של הקיץ לא מתאימים לכם בגלל תקופות מבחנים או משהו, בקרוב נפרסם עוד תאריכים רלוונטיים, כנראה ספטמבר, אז כנסו ללינק הרלוונטי בתיאור. עברנו את המספר העגול. אחרי 7 שנים של יוטיוב הגיע פאקינג זמן. תודה לכל מי שאיתנו כל השנים האלה. תודה למגיבים הקבועים, אנחנו רואים אתכם ואוהבים כמעט את כולכם. עוד משהו מגניב שקורה זה שיש הקרנה בקולנוע של כל הסדרה הזאת, בתאריך הזה, לינקים בתיאור, תבואו. תודה רבה לכל המנויים, החדשים והוותיקים. אני מקווה שתגללו בפיד בפטריון ותמצאו דברים שאתם אוהבים. אני ממליץ על סרטון קצר באווירת מונטי פייתון, ברית מילה בתקופה הרומית, זה משפט מוזר, לכו תראו. כל השאר, תמשיכו לעשות לייקים ותגובות, זה ממש עוזר לערוץ, וזה ממש עוזר לנו לדעת מה חשבתם, כי אחרת, אם אתם לא מגיבים, אז זה סתם להעלות סרטון לריק של האינטרנט. אז תודה רבה לכולם, יאללה, ממשיכים. סתם, אני אתמול הייתי שבור וכל הצעת הערכה או שום דבר, כאילו לחזור לאותה נקודה נגיד, לא עניין אותי, לא רציתי. קלחתי עם הבגדים, לא היה לי כוח לכלום דבר. אבל יום חדש ועכשיו אני בסדר. בוא תראה אותך. נו, רגליים עובדות. עוד מעט הם יבכו. מכל הטרק הזה, זה החלק הכי מסוכן בו. כל הבוץ הזה, זה האזור שיכול לשקוע בעצם. אבל יש לנו את המפה שנדב שלח לנו, של הבולענים הפעילים, אז אפשר לנווט מסביבו. הגענו לחוף מבטחים. אנחנו עוד לא בקו של החוף, זה עדיין יכול לבלוע אותנו פה. לא מאמין בזה. היום אנחנו הולכים מעין גדי עד למצוקי דרגות. בתוכנית המקורית היינו אומרים ללכת היום רק עד לעינות קדם ולישון שם, אבל בגלל שהיציאה למסע נדחתה ביום בגלל הגשם, אנחנו הולכים היום גם את מה שתכננו ללכת מחר. רואים פה את השכבה של את העובי השכבה של מלח שמרגיש לנו יציב כזה שאנחנו עומדים עליו. זה לא תמיד אותו עובי. חזק. קרב. תכף נגיע לשפך של נחל הערוגות ושם מתחיל להיות שיפוע צד כזה ואמור להיות שונה. אני חשבתי שבפרק הזה אנחנו נלך הרבה ממש על קו המים, שהוא הכי יפה, אבל פשוט הבנו שלא שווה להגיע לשם. למה לא? זה לעשות מלא סללומים במקום ללכת דוך ישר, ויש וגם פה הוא פחות קרם. נוח להליכה. אז כאילו שמה זה השוטים היפים, אבל fuck them. למה יפה גם פה? מהרחפן כבר רואים את המכשול הבא שלה. וואה. לא מרחק שאנחנו יכולים לקפוץ אותו. זה היה קל. אתה יכול? תדמיינו ליפול על זה עם היד. האמת היא זה די מתפורר. אורייט. קול. לול. אני פחות מפחד מהרצפה עכשיו. מצאנו נחל שחור בתוך שטח משטח לבן עם פנינים ואיים קטנים, וזה מוזר ומגניב. זה איסלנד מיניאטורית. איסלנד מיניאטורית. איזה איסלנד? אין להם כאלה. אין להם כאלה.
מה נטע? אתה בונה במיינקראפט חזקה? נתקלנו בבעיה. אנחנו משתמשים במלח כדי לחצות את המלח. אני ממש שמח שלא דילגנו על הקטע הזה מתחת אל גדי. אבל התעכבנו פה קצת הרבה, ויש לנו עוד מלא קילומטרים לעבור היום. האמת, מה שהכי בא לי עכשיו זה הצל הזה שם. התכונה בולטת של הטרק הזה זה שאין צל. צ'רנוביל. נטע הביא הברקה. שהיא נופר. עזבו קינדר בויון, עזבו הכל, זה הדבר הכי טעים בעולם. כשהיינו פה שנה שעברה הם השתמשו בו בשביל להעמיס את הסירה. אולי עדיין. נראה לי שהוא פה רק לזה, הוא לא זז. הוא עושה ככה. הוא רק מנוף. אם עוד לא ראיתם את הסרטון שעלינו על סירת המחקר, אז תראו אותו, כדאי לכם. נטע, תן לי כמה עובדות מעניינות על הסירה הזאת. אני רוצה לדעת למה היא לא עם מלח על ה... איך היא לא צוברת מלח? שאלה מצוינת. הם מנקים אותה. לא, עוגנים אותה פה בכוונה על השפך של נחל ערוגות. גם מנקים אותה. זה נחל ערוגות, ויש פה מים שהם פחות מלוחים. אז זה לא נתפס על הסירה. אחרת... בגלל זה החול פה הוא חול ולא מלח? נכון, החול פה הוא לא מלח. אם לא ישים אותה פה, אז היה נאגר מלח והוא היה שוקל אותה למטה. הנה אנחנו מגיעים לאזור הבוצי. המקומיים הזהירו שהבוץ הזה יכול להיות יותר בעייתי ממה שהוא נראה. הוא גם מלא במלח ומינרלים שאנחנו לא רוצים על הציוד שלנו, בטח לא על המצלמות. נראה כמו יבשה, אה? חוץ מזה, באזור הזה יש הרבה נביאות מים חמים, אז מעניין לראות מה נמצא וכמה זה חם. יש פה עוד קצת מכשולים. זה מחשיש. נכנס לך מים, נכנס לך מים. אני רק אזכיר לצופים בבית שאנחנו ממש מנסים להימנע מהבוץ המלוח הזה, כי הוא יהרוס לנו כל פיסת ציוד, ובטח את הציוד צילום שיש עלינו פה. אז מאוד חשוב לנו לא ליפול לבוץ. אכלת אותה. שקעתי פה בבולן. תראו את נטע. פדר סטפס. אני לא יודע מה לעשות. אין לך מה לעשות. אני צריך לשטוף את זה, אחר כך... תסבול בשקט עד ההטמנה. היה. 1 minute later. Then there were two. מה התוכנית שלך, עידן? נראה לי הייתי נכנס עם עד הברכיים לפה. למים האלה מנקה את החלק הקשה. או שתשאיר את זה ותהיה בריא כמו תייר. זה מגרד כבר בפצעים. חוקי! פזיז. עזיז, זה מה שמאפיין אותך היום. איך נעזור לך? תחזיק את הבקבוק, לא יודע. אין no choice. מחיר הפזיזות. זה למה אני אמרתי שצריך להביא 5 ליטר לכל אחד ביום. למקרים כאלה. עכשיו אנחנו פה מסיימים את המים. המשכנו. נו, אתה בא? כל כאלה זה פשוט טעות. אני בא משם. יש פה אבנים. אוי. אין פה היגיון. מה התוכנית של רעוע? אני מרגיש כמו לגולס לידכם. אתה עושה פדר סטפס. פדר סטפס. חכה. מינרלי. תבדוק אם זה חם. לא, לא חם. תראה, יוצא פה גייזר, וואה, אתה רואה את זה? לא ידענו מה זה גייזז. וואה. זה נחל חם? הוא יותר חם מהמים. וואה, זה וואחד נחל. לא הייתי קורא לו חם. לא? אז מאיפה? מעל כל השיחים. מכשול שלא צפינו. לא נראה לי. נראה לי שאנחנו צריכים לעלות כמעט עד הכביש בשביל לעבור את הדבר הזה. הוא סמק עם הבוץ הזה. כל שנייה אני דורך על משהו מחליק כמו איזה. לי איך הפלחת. וואי, זה מעיין די חם. מצאנו עוד נחל חם 100 מטר מהשני. לדעתי זה איזה 40. 40-0-0. יצא פה אמבט חם. 43. כמעט הפעלת פה את הדבר. 44. 44? אתה אומר עוד יותר חם? 44.6. זה מאוד חם. וואו, זה חם שכואב לי עם האצבע. 45.5. וואה.
הצד הזה נראה קצת רדיואקטיבי וקצת טעים מרווה כזה. נראה לי שאתה צמא. אני צמא. עוד רגע מגיעים להטמנה הראשונה שלנו, מאוד מקווים שהיא פה ושלמה. נראה לי שהיא בקו גובה הזה. אני עוד לא רואה. הכל נראה אותו דבר. לא, התמונות שלך לא מבקרת אמורות. וואלה תראה, זה מוטמן טוב. מה טוב, אם אני אהיה פה 20 מטר לשם, פתאום אני לא יודע איפה זה. נטע אומר שהוא מצא, זה לקח הרבה יותר זמן ממה שזה היה צריך. טוב, זה נראה תקין לגמרי. וואה. ובדיוק נדב הגיע. אהלן. זה נדב, המלאך הסומר שלנו. נדב הוא הגיאולוג של ים המלח. שנים שהוא מרכז את כל המחקר שעושים פה, ואנחנו זכינו להכיר אותו וללמוד ממנו המון כשכתבנו את דברים שלא ידעתם שאתם לא יודעים על ים המלח. אם עוד לא צפיתם, מומלץ. נדב מאוד שמח לעזור לנו לתכנן את הטרק הזה משתי סיבות. אחת היא שהוא אדם טוב ששמח לעזור לכל מי שיכול, ושנייה היא שהוא מנסה לקדם פרויקט שיהפוך את ים המלח ממטרד למשאב. הוא מבין כמה הנופים שנוצרו פה הם ייחודיים, וכמה ערך תיירותי יכול להיות להם אם רק ננגיש אותם. הוא רוצה לייצר מסלולי טיול לאורך החופים האלה, והמסע שאנחנו עושים הוא בעצם הדרך הכי טובה לבדוק איפה המקטעים הכי שווים. טוב, נדב נוסע, אנחנו בעין קדם, ובעיקרון יש לנו עכשיו עוד יום. אנחנו עושים עכשיו את היום אקסטרה שתכננו לעשות כיום בפני עצמו, יש עוד הרבה הליכה. נדב יעזור לנו לרמת קצת. היינו פה שלשום במעיין של עין קדם, פה התרחצנו. תעלם אותו. אספתי פה דבר, הרמתי בשקית, היה פה נקי. לפני יומיים. עם של אידיוטים. עידן, אתה עם סנדלים. אני על סנדלים עם הדבר. אתה צריך להיות אקסטרה זהיר. בא לי... מה ראית? הפתיתים הכי גדולים. וואה. מה זה? וואו. זה כבר לא טיקטקים, זה מנטוסים. וואו, אני רוצה לדרוך על זה יפה. וואו. זה קשה. אני מתחרט שעשיתי את זה. תגיד נדב, איך זה נוצר הכדורים האלה? אז כן, זו תופעה מדהימה. לא רואים בהרבה מקומות כאלה בעולם את התהליך קורה ממש מול העיניים. כשיש מזג אוויר סוער, אז יש שם גלים, הם מגיעים גם ל3 מטר ואפילו יותר, ואז כל האזור שם עובר גליה רצינית, והמצוקים הקטנים האלה נוצרים, כל המדרגות האלה שאתה רואה לאורך המדרונות, כי בחורף, בזמן שערות, הבליה הזאת מתרחשת על ידי גלים. ולגבי הכדורים האלה, תחשוב שהסלעי מלח שאתה רואה, הם בזמן שערות הם נשברים, הגלים טורפים אותם כזה, ואז מפרקים אותם לחתיכות גדולות כאלה, בגודל של אגרוף יותר, והן נשברות עוד פעם, הן מתנפצות אחת על השנייה, ונשברות ל2 ול4 ול8, ובסוף הן נהיים יותר ויותר קטנים. ואז התנועה המחזורית של הגלים הופכת אותם לכדורים, זה תופעות שמאוד מהירות. החוף שלהם של כדורים יכול להיווצר בתוך שעות. אם היה הר כזה, יכולת לעשות עליו סקי. כן. ציורי קיר שאתם רואים פה הם מעברים של לבן לחום. המעברים האלה זה בערך 10 סנטימטר. כל שנה שוקע בים המלח 10 סנטימטר, והמעבר הזה הוא בין חורף לקיץ. ואז אתה מקבל את הסיפור ההיסטורי שלנו, כולל שנים חריגות מבחינת מזג אוויר מקומי, או אירוע אפילו גלובלי, כמו הר געש שהתפרץ בפינטובו בשנת 1991-2. אתה יכול לראות אותו? את ההר געש מפה קשה לי לראות, כי זה בצד שני של כדור הארץ, אבל הוא זרק אפר לתוך האטמוספירה של כדור הארץ. האפר הזה הקיף את כל האטמוספירה של כדור הארץ, שינתה גם פה ובמקומות אחרים את מאזן הקרינה הנכנסת והיוצאת, וזה גרם לשינוי מזג אוויר משמעותי ביותר. בגלל זה היה את השנה הגשומה. לגמרי, זה השנה הגשומה, ייחסו אותה באמת לאותו הר געש, ופה המשמעות היא הפסקת השקעת המלח, כי המפלס עלה ולא ירד. השקעת מלח רק קורית בירידת מפלס, היא לא יכולה לקרות בעליית מפלס. המעבר בין בוץ למלח זה 1982. עד אז לא שקע מלח בים המלח. מה זאת אומרת? עד 1982 לא היה... לא שקע מלח. לא היה שכבות של מלח? כל מה שאתם רואים פה זה הכל שכבות מ-1982. עכשיו תסתכל, אתה רואה את השכבה החומה באמצע הגובה שם? זה שנת 1991-2. חשבנו עכשיו אחרי שנפגשנו שיהיה מגניב אם היה נגיד הנגשה לחוף, ואז
זה המקטע החם, נגיד בעין קדם. זה המקטע של אלמוגי מלח, נגיד, לא משנה. כן. השאלה מי ייקח על זה אחריות. כן, זאת אומרת צריך לארגן משהו כזה שיודע לקחת את הנושא של הביטוח ולהתמודד איתו. אתה אופטימי? תמיד. אבל כן, למה לא? זה ההיגיון שם, זה חייב להיות. זה תועלת לתושבים, למקומים, זה תועלת לכל ישראל, לתיירות חוץ. זה מקום, כמו שאתם רואים, מדהים ביופיו, אין לו שני בעולם. זאת אומרת, זה גם תיירים שבאים לחו"ל, הם מדברים על מושגים של איסלנד, ילוסטון. We come on the sloop John B. My grandfather and me. Around Nassau town we did roam. מה, תגיד לי שזה לא ספר הגלידה. Drinking all night. Got into a fight. Well, I feel so break up. I wanna go home. חתכנו פה מלא דוחים ומצאנו את עצמנו עכשיו בין בולענים. עוד אתה ממש שקט. מה עושים? טוב, נקלענו לסיטואציה מסוכנת. האזור הזה ליד חוף מינרל מלא בבולענים מסוכנים, ואנחנו ממליצים לא להתקרב לכאן. חילצנו את עצמנו בדרך הכי קצרה לכיוון כביש 90, ועכשיו אנחנו יורדים חזרה לקו החוף בשפך של הדרג'ה. בקרוב נגיע להטמנה שלנו, איפשהו מתחת למחסום, שם אנחנו ישנים הלילה. חזרנו חזרה לחוף, מים פלטה לגמרי. וואו. זה סוריאליסטי. וואו, איזה פלטה. אני רוצה להיכנס למים כשאנחנו מגיעים. אם אנחנו מוצאים מעיין לפני שחושך לגמרי, אני נכנס. Surreal, man. Unreal. מים ורודים. אנחנו בסימולציה כרגע, זה לא... It's not real, man. CGI פה. מה אתם אומרים על הזולות האלה? צד אחד זה נראה מגניב לאללה, הם פה עם ג'יפ. כן, יש בזה משהו מגניב מאוד שזה קיים, ואם הרשויות היו לוקחות פה אחריות, זה לא היה קיים. זה לא היה קיים, יש פה מין קונפליקט. חבל שאנשים אבל מוכיחים שהם חרות. אם לא אוכפים אותם. שלא חייבים לפנות, לא מפנים. תראה, יש שם רפסודה עם סככה או משהו ומגן דוד במים. ופה מה יש? פה איזה שוק. קח תן. תן וכך. אנחנו הולכים לשם. כואבות לי הרגליים. כפות הרגליים בעיקר. יש פה את הדחפור הזה שהוא תקוע כאן לעד. יש לו סיפור מצחיק. אנחנו ממש מפחדים שההטמנה שלנו פה לא שרדה. יהיה לנו ערב ממש לא נעים אם מישהו פרק אותה. זה מצחיק אותי. זה אנשים שחוו כישלון. כן. נו, תחווה ניצחון. מוכן? ההטמנה הכי קריטית. נגיע ויהיה אנשים בדיוק מכניסים את המזלג של מג'ד הראודית. המג'ד הראודית שלך. לא סתם. There she is. זה כאן, ואפילו השלט שעוד רשם על הקרקע לא לגעת. עוד כאן. Kill it. לא, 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 לא! בפרק הבא. צריכים פה ביוב, מסריח פה. זה נראה, אין קפיצה ארוכה, אבל זה בוץ מאוד תובעני.
דן, איך עוברים פה?